תלמידות ותלמידי תיכונית מתל אביב ביקרו בתערוכה חשופים של האמן קיקה קירשנבאום. בתערוכה נחשפים לראשונה פניהם של חיילים וקצינים ששברו שתיקה. שוברים שתיקה מפרסם עדויות בשביל להגן על החיילים שנתנו עדויות ללא שם. אני הצעתי לו, מי שרוצה, ומי שמוכן לעמוד מאחורי מה שהוא אמר באופן פומבי, בוא נכניס אותו לפרויקט. כשקיקה פנה אליי, הבנתי מהר מאוד את החשיבות שיש לתערוכה הזאת, ובלי להסס, הסכמתי להצטלם ולהיות כאחד האובייקטים פה בתערוכה. אתה לא יכול לצאת מפה אדיש. אתה צריך בעצם להיכנס לחלל ש-52 חיילים מסתכלים עליך כל הזמן. זה היה חלק מהרעיון של חלל אחד. הגעתי בשנת 99, גולני. שירתי בתור סמג"ד, היום אני קצין אג"ם חטיבה בדרגה של רב-סרן, שירתי במילואים, השנה שירתי במילואים 50 ימי מילואים. חלק מהתלמידים העמיקו בעדויות המוצגות בתערוכה, אחרים טענו שהתערוכה היא תעמולה שמאלנית. תזכיר את השם? יונתן. כי אמרת פה, אתם מכפישים את צה"ל. וזה בסדר שאמרת את זה, אבל חשוב רגע להגיד משהו אחד. אחרי שסיפרתי לכם בעצם על ה-20 שנה האחרונות שלי, שחלק מאוד נרחב מ-20 שנה האלה עסקתי ואני עדיין עוסק בהגנה על המדינה. אני עושה את זה כי אני אוהב את המדינה וכי אני רוצה להגן על המדינה ואני חושב שחשוב להגן על המדינה. אבל אני ושוברים שתיקה חושבים שהשהייה שלנו, וזה אנחנו אומרים, וזו הדעה שלנו, וזה בסדר שיש לך דעה אחרת, השהייה שלנו, השלטון הצבאי שקיים מאז שנת 67 בגדה המערבית וברצועת עזה, הוא לא נכון. אני קודם כל שמח, כן, שכל זה מכחיש אותך, כן? זה חלק מהרעיון גם. זה מה שאנחנו צריכים לעשות בתור צלמים. בעצם לגרום לכל אחד שבא למקום, כן, לנהל דיאלוג, גם אם הוא בא מהמקום הכי כועס. איזה תגובות אתה מקבל על התערוכה? אני לא אגיד לך שלא היו חששות, אבל הם התבררו כלא לא נכונים, התגובות הן נהדרות. זה נורא כיף גם שיש תלמידי בתי ספר שמגיעים לפה. אני גדלתי בדיקטטורה, ואחד הדברים שהיה אסור זה לעשות אומנות פוליטית. אני כן מרגיש זה שיש רדיפה על מקומות שמציגים אומנות פוליטית, מאיימים על המקומות עם תקציבים, אבל אני תמיד אומר, ביום שתסגרו לנו את הגלריות, יש לנו את הקירות, יש לנו את הרחוב. אף פעם לא יעצרו, וההיסטוריה מספרת בעד עצמה.